עכשיו מקפיץ את הכדור לתוך הרחבה, התערבות של ידין, אין עבירה, והזדמנות של בני יהודה, כאשר עזוז ממהר. עכשיו הוא אומר לעצמו בעצם לאן אני ממהר. קוסטה, אדרי כבר מוכן בצד שמאל, קוסטה הולך על השאר, וכובש, איזה שער של בני יהודה. רובן עטר, לא נותר לו אלא להוריד את הראש. מי כאן? הוא עושה את זה. כן, ותראה את הבעיה של מכבי חיפה. הוא מלווה אותו, דמה הוא מלווה אותו, במקום לתקוף אותו, במקום לתקל אותו. תראה, קוסטה בהתחלה לא חשב על ביתה, אבל ראה שהוא כל כך חופשי, אז אומר לעצמו, למה לא לבעוט? גם שרנוב לא נקי בשער הזה, חייב לסגור את הפינה הקרובה. שחקן ימני בועט לך משמאל, מ-20 מטר.